ראשית, נכנסים לאתר של אדובי, ובאתר של אדובי, באזור הזה, לוחצים על Get Adobe Reader. בחלון שמופיע, לוחצים על Different Language or Operating System. לוחצים על Windows, אחד המערכות הפעלה שיש לך, או XP או Vista, נניח XP, ולאחר מכן בוחרים ב-Hebrew. לוחצים על Continue, ואז על Download Now. זהו.